היי, ברוכים הבאים לבלקוני טיווי תל אביב, אני רוני גובר, ואלה כלבי רוח, היי. אהלן. מה תשאירו? אנחנו נשאיר את אקווריום, זה שיר מהאלבום החדש שלנו. בהצלחה. אלבום חדש. כן, אלבום חדש, יוצא ממש עכשיו. איך הייתה העבודה? היה כיף. היה ארוך נורא. כשלוש שנים? משהו כזה, כן. ומעמיק. ואנחנו מרוצים מהתוצאה, שזה כבר המון. השיר הזה זה טיזר נפלא. הופעת השקה. ממש תכף. כן, ביום שלישי, 11 לשישי, במועדון הברבי, ואנחנו מארחים את אמיר לב ואת יהוא ירון שהפיק את האלבום, ואת ניקי שמנגנת על כינור. אנחנו מאוד מתרגשים לקראת כל העניין הזה. נהדר, המון המון בהצלחה. תודה. תודה רבה שבאתם, ותודה שצפיתם בבלקוני טיווי תל אביב. ביי, נתראה שבוע הבא. בלקוני טיווי.